זה נכון צהריים, כבר שעה 1. אני נמצא כאן בראשון לציון. אפשר לזהות את המתחם עוד מעט, לפי כל האזור של קרן הזהב. היום ה-28 למאי. אתמול החלטתי לעשות טיול קטן באזור, ולקחתי על עצמי את המשימה לנקות קצת את האזור, כדי שאני רואה קצת עד כמה יש פה זבל ותינופת. נסתובב קצת ונראה. כל האזור הזה שיכול להיות מקום יפהפה והוא בעצמו מקום מחיה ללא מעט בעלי חיים ומקור לחמצן, אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד תינופת מפוזרת כאן. אנשים משאירים את הזבל שלהם אחר כך, וזה רק בשטח מאוד מאוד מצומצם. שקיות שהתעופפו להם, בקבוקים שהושארו על ידי אנשים. אין פיסת שמטר רבוע שאפשר לראות חלקת צמחים נקייה. שלא כמו אתמול, היה נראה לעין שהמקום יחסית נקי. אבל יש הרבה עבודה פה, ואני בטוח שיש הרבה עבודה גם באזורים אחרים. החולות האלה יכלו להיות מדהימים עם אותם אנשים שמחליטים לדוגמה שעושים פה פיקניק או מנגל, היו גם מפנים אחריהם מכל הפלסטיק ומכל הזבל שמשאירים אחריהם, כי קל לסחוב את זה איתנו לפיקניק, אבל כשמסיימים, סיימנו, נהנינו, אין טעם להחזיר את זה חזרה. כמו שאנחנו רואים פה את סביבת מנגל הקרובה. מנגל, לפי הפחמים בטח יש לו כמה שבועות, לי מהחג האחרון. הרבה מאוד כלים, הרבה מאוד זבל. אם נתמקד, אנחנו נוכל לראות גבשושיות קטנות על החול. הגבשושיות האלה מסמנות חיות קטנות שעוברות פה ללא הרף, לאורך כל היום. חיות קטנות שיכולות להיפצע, שיכולות להיפגע, שהן חלק מהסביבה שלנו. שימו לב באזור. כמה זבל. כמה זבל יכולה להשאיר משפחה קטנה של אנשים. את הסיור אני אעשה בשטח מצומצם יחסית. זה השטח לפחות שאני מכיר אותו כרגע. אני בטוח שממנו אפשר להתרחב עוד הלאה. ככל שאנשים יותר עצלנים, יותר קשה לנו להגיע לאזורים פחות זבל. זה ייאמר לטובה. ייתכן שהאמצע שם של האזור לכיוון חולון הוא יהיה פחות עמוס בזבל. נתחיל לחזור לכיוון.
רוחות היום. יש הרבה יופי למקום הזה. אקטימל. זוכרים את הרדבול? הנה הוא כאן. חוזרים מאיפה שהגענו, מגלים עוד כמה דברים נסתרים שהיו, כמו שקית ברזנט שם, קרש ומוסד כאן, בקבוק בירה. כאן ישבתי כשעלה לי הרעיון הזה. בדיוק כאן, אלה העקבות שלי. כאן ישבתי בלילה בלי שהייתה תינופת הזאת, כאילו, סליחה, בלי שעשיתי את התינופת הזאת. הייתה פה ואפילו לא ראיתי אותה בגלל החושך, ורק עכשיו אני רואה אותה בצבעוניות של האור יום. אז אני מחליט שהגיע הזמן לפעילות, גם בשביל עצמי, בשביל הסביבה. נסתר, בקבוק נסתר. מי יודע כמה כאלה קבורים מתחת לחול. ככל שאנחנו מתקרבים יותר לאזור העירוני, גם הערים מתחזקות, אבל גם נוכל לשים לב לערימות גחלים וזבל, לערימות מסמרים שצריך להיגדף. איפשהו הברזל הזה יכול להיות לו שימושי במובן מסוים, מי שקונה ברזל. שימו לב, ציאות יפה. וכמובן בשולי הכביש, אנשים תעשיינים שאין להם כוח לחשוב בעצמם אחרי פתרונות. זה מה שקורה. יהיה פסוק של חירייה קטנה. אז זה האזור היפהפה הישראלי. מטופח, ענקי, וזה האזור השכן. מה שראינו מקודם, מה שאנחנו רואים דרך הפריים הזה, עם כל הרמות תינופת לצד השיחים. אם נוכל לתפוס את שניהם ביחד, נראה עד כמה הם יפים, גם מהאזור הטבעי וגם מהאזור העירוני, נוכל להבין שאנחנו יכולים לשפר את התנאים שלנו כל רגע שנרצה. ואני מתכוון מיום ראשון לפעול. להתראות.